ערב טוב, בעוד שעה קלה עם שר היועץ המשפטי לממשלה את החלטתו בעניין כתבי האישום בתיקי אלפים. מיד נהיה עם עדכונים, פרשנויות, מתחילים. ושוב, שלום לכם, צופות וצופים, ונגיד שלום לנוכחים באולפן. אני אתחיל עם מי שידבר אחרון, יואב קרקובסקי, אתה תחכה בסבלנות, צח שפיצן, הכתב המשפטי, ומי שמשלימה את הדסק המשפטי, הפרשנית המשפטית שלנו, תמר אלמוג. שלום, ערב. אם כן, בשבע וחצי אנחנו אמורים לשמוע את החלטתו של היועמ"ש. אם כי אני מניח שתוך כדי שידור אולי אנחנו נשמע מיני הדלפות, נכון, תמר? אנחנו מקווים מאוד שנוכל לעדכן אותך ואת צופנו בכמה שיותר אינפורמציה, אבל יש לנו גם לא מעט מידע כבר עכשיו. אוקיי, בואי תתני לנו את באמת מה אנחנו יודעים. שבע וחצי היועץ המשפטי לממשלה צפוי בהצהרה פומבית למסור את החלטתו. זה לא צעד שגרתי, הפעם האחרונה, ותקנו אותי אם אני טועה שקרה דבר כזה, זה מני מזוז, כאשר הוא סגר את תיק האי היווני. אין בדרך כלל מסיבות עיתונאים של הפרקליטות, היועץ המשפטי לממשלה, לא מפרסמים הצהרות בפומבי. היה פעם משהו עם משה לדור, פרקליט המדינה, אבל זה היה ספציפית בתיקי אולמרט, לא על ההחלטה. היועץ המשפטי לממשלה, אליקים רובינשטיין, בתיק המתנות בזמנו של ראש הממשלה, בנימין נתניהו, לא, בתיק ברור חברון, סליחה. כן, אבל אני הלכתי על האחרון. מני מזוז והאי היווני היה הדבר האחרון, אז לכן הלכתי עליו. מאז לא ראינו את זה. בכל מקרה, שבע וחצי בערב, צפויה להישמע הצהרה שלו בלי שאלות. ראש הממשלה, כשעה אחריו, בשמונה וחצי בערב. עכשיו, מה צפוי לנו? יש שלושה תיקים נגד ראש הממשלה. אני חושבת שאפשר לומר פה, ומעכשיו ועד ההצהרה, הכל אנחנו אומרים בזהירות הראויה, מה שנקרא. הצפי הוא שיהיה כתב אישום נגד ראש הממשלה. השאלה היא במה ובאיזה סעיפים. תיק 1000, תיק טובות ההנאה, זה התיק שבעצם היו עליו הכי פחות מחלוקות. השאלה שם הייתה, הוא ראש הממשלה החשוד בשוחד, זה ירד להפרת אמונים. רוב הצוות חשב שאפשר להוריד בהחלט את הסעיף להפרת אמונים, כי אין ולו לכאורה הוכחה של תמורה לאותן מתנות. השאלה המשמעותית שם זה על ניגוד העניינים שהיה בכך שראש ממשלה שמקבל, הוא מצהיר שהוא מקורב למילצ'ן, מקבל מתנות ועדיין עוסק בענייניו. אז בוא נזיז תיק 1000, הוא גם תיק יחסית נחשב יותר פשוט, גם מבחינת הראיות וגם מבחינת האישום. תיק 2000 הוא תיק מאוד מאוד מסובך, בגלל שאחד מאושם בו בשוחד ואחד במרמה והפרת אמונים. וזה אגב מה שהזהירו, ואתם תסלחו לי כל הזמן שאני מציצה לפלאפון. כן. אתם יודעים הרי שבהתחלה ראש הממשלה נחקר בקבלת שוחד, ואז בטיוטת כתב האישום נוני מוזס חשוד במתן שוחד, אבל נתניהו חשוד בהפרת אמונים. והיו מי שהעירו כבר לפי כתב האישום הזה, והעובדה שהמשפטנים כן האמינו לגרסתו של ראש הממשלה, שאולי היה צריך להגיש פה סחיטה באיומים. לא ברור מה עמדתו. אני לא מצליח להבין עדיין היום, גם עד היום, עד עכשיו, אולי אני לא מספיק מחשבתי המשפטית מורכבת, במה מאשים את ראש הממשלה? ראש הממשלה בעצם, ואני מסכימה שזאת קונסטרוקציה משפטית, נקרא לזה מעניינת, וזה גם מה שאמרו מההתחלה בפרקליטות ליועץ המשפטי לממשלה. אמרו לו, אם אתה לא מגיש כתב אישום בשוחד, טיוטת כתב אישום בשוחד בתיק 2000, זה די הלך על שוחד או כלום. הפרת אמונים, איך תסבירו הפרת אמונים? וראש, רובו המכריע של הצוות, כולל פרקליט המדינה, אבל מה הטענה, איפה הייתה הפרת האמונים? אם בסופו של דבר, כלפי מי? בדיוק, הרי הוא מרמה, מקבלים את הגרסה שלו שהוא מרמה את מוזס. ברצינות, אין הפרת אמונים כלפי איש מסוים. הפרת אמונים כלפי הציבור, הסביר את זה היועץ המשפטי לממשלה, בכך שראש הממשלה, לא, כשמוזס לכאורה מציע לו שוחד, לא, אומר לו, אדוני, דלת, אגב, אבל זו שאלה טובה, כי עלה את התהיות לגבי עניין איתן, אנחנו נתייחס לזה אחר כך, ענייני חבר הכנסת, לא, חכה לי, אילן, שעוזר בתי. לגבי איתן כבל. איתן כבל, לא רק לגבי, שנייה, יש לנו הרבה זמן, אנחנו פה, אתם עושים פה משחק מוקדם להחלטה של היועמ"ש, ובואו נענג את הצופים. אז אני שואל אותך כזה דבר, אם בתיק 2000, איתן כבל בסופו של דבר יוצא בלי כלום, לא רק על העובדה שהוא מעביר את חוק ישראל היום, והוא מעביר את חוק ישראל היום, אלא הוא גם טוען בתוך החקירה שיהיה גם ישראל היום מציעים לו הצעה, והוא לא נהנה לה, והוא לא מדווח עליה. אז יש פה סוג של סתירה מיני ובי. איך הסביר? קודם כל, תשמע, אני לא חושבת ברמה האישית שתיקים הם דבר נטול שאלות. ואני חושב שחשוב לשאול אותן. לגבי איתן כבל, מה שהסבירו, אנחנו שאלנו גם לגבי חברי כנסת אחרים,
היו לכאורה מעורבים בצעדים כאלה. מה שאמרו לאורך הדרך, ומה שגם, וזו טענה שעלתה בשימוע, ההסבר מכיוון משרד המשפטים תמיד היה, לפי כתב החשדות, זה מקרה שיש לך הקלטות. Okay. זה מקרה שיש לך ראיות. עכשיו, הטיעון, אגב, נוני מוזס אלה בעצמו, טיעון בשימוע מאוד מעניין. הוא בא ואמר, תשמעו, ארנון מילצ'ן, לפי כתב החשדות, היו לו עסקים כאלה בענייני תקשורת, דיבר עם נתניהו, לא מעמידים אותו לדין. שלדון אדלסון לא נחקר בעזרה, אז למה מוזס כן? לא משנה. יש אני יכול לשאול, למה את שאול אלוביץ' עוצרים לשבועיים, ואותי לא עוצרים? גם את זה, אבל רגע, אבל אני רוצה לחכי. 4,000, כי אנחנו רוצים גם, לפני שאנחנו עוברים ל-4,000, שהוא בעצם הסיפור המרכזי, וכולנו מבינים, השאלה מה יהיה הסעיף, ונדמה לי שדי בטוחים, אז לפחות התחושה היא שממשיכים לשוחד, אבל לפני זה אני הולך אליך, צח, אתה, השגות שלך על הדברים שאומרת תמר, על 1,000 ו-2,000, מה אתה שומע? לא, אין לי השגות בעניין של מה שאומרת תמר. אני אומר שיש, אני חושב שבאמת שתי השאלות העיקריות שאנחנו ככה נגיד במתח כלפיהם, זה א', מה החליט היועץ המשפטי לממשלה בעניין תיק 2000, כי ממה שאנחנו מבינים, גם אצל היועץ המשפטי לממשלה, תתקן אותי תמר בעניין הזה, היו התלבטויות. אנחנו יודעים שההקלטות שכבו זמן רב, אנחנו יודעים, אנחנו רואים בהחלטתו שתמר הגדירה אותה כמורכבת משפטית של שוחד מצד אחד למוזס ומרמה והפרת אמונים. שנבחר הציבור, שני... החשד הוא פחות. כן, ובעצם ב-2000, כבר בכתב החשדות, קונה היועץ המשפטי לממשלה את גרסת נתניהו של לא התכוונתי. אני שיחקתי פה, אני... גם הוא מוקלט ומובן שהוא מוקלט, אבל אני רוצה לשאול אותך שאלה עכשיו מבחינת לוחות זמנים, תכף אנחנו עוברים על רקקובסקי, אל תתייבש לי שם, הכל בסדר, בטיים, כן, אתה יכול לסמס. והשארת לנו גם את 4,000. הכל את 4,000, אני משאיר לכם את זה, מה? אני אקח לעצמי את 4,000, אולי לצעיר. אנחנו נדבר עליו, לדעתי, ב10 שנים הקרובות, אולי על תיק 4,000. אבל אני טועה, תראה, בדרך כלל שימוע, במיוחד לאישי ציבור, בתיקים גדולים, אם אני זוכר נכון, הזמן הכי קצר בין שימוע להחלטה הוא חודשיים אצל יעקב נאמן, אבל לא נחשיב את אולמרט שביטר על שימוע. זאת אומרת, היה פה, מה הסיבה ללחץ הזה? כולל ישיבה אתמול עד 3 בלילה. הרי לא מדובר, אני אביעד גליקמן דיווח עד 3 בלילה, אני מאמין לו. אני אשאל אותך, הרי לא מדובר בפצצה מתקתקת, לא מדובר בחקירת צורך. מה זה משנה אם זה היה היום או ביום ראשון, או ביום שני או ביום שלישי? תראה, תמיד אפשר לתקוף את היועץ המשפטי לממשלה ואת הצוות שלו על למה החלטתם ככה או למה החלטתם ככה. לדוגמה... לא, תן לי מהעבר. הרי תסכים איתי, אנחנו יכולים להסכים שהלוח זמנים פה צפוף בין השימוע לבין ההחלטה? אנחנו יכולים אבל גם... כן, אבל אנחנו יכולים גם להסכים שמדובר בתיקים שליוו אותם לאורך זמן רב, הבכירים שבבכירים. במשרד המשפטים, כולל היועץ המשפטי לממשלה, שהכירו אותם לעומק, שצוות מאוד גדול ישב ובדק אותם, ולכן יכול היה לבדוק אותם בתקופת הזמן הזה. ואם אני אעלה תהייה, אתה יודע, מהאחוריים של מוחי, אחרי בזמן האחרון מתגלים עוד ועוד כשלים בהתנהלות החקירה, אני חושב שכולנו נסכים עליהם שיש שם כשלים, גם מי שראויים להיבדק. גם אני בתור עיתונאי בעבודתי מדי פעם יש... יפה, לא, זהו, זה התשובה, לא, אבל... ואת החוק לא, יש הבדל בין כשל שאתה עושה טעות לבין נניח סחיטה של עד, דבר נניח בטענה לסחיטה של עד או חוסר העברה. נרחפץ. נניח, לא, לא רק נרחפץ, גם לא טענות גם אחרות. הדברים האלה נאמר שמנדלבליט עומד לברר אותם, כי הוא לא ידע עליהם. הוא הספיק כבר לברר אותם? לא, זה לא שהוא הספיק כבר... אגב, לגבי העניין הזה, מנדלבליט בעצם התחיל לברר את זה כי זה עלה בשימוע. עכשיו, בשלב מסוים, הבירור של זה, ובעיקר העניין של חקירת הטרדת העד המדינה פילבר, מה שטוענים שההטרדת העד, התחיל ליצור איזשהו עיכוב, כלומר, בסופו של דבר, היועץ המשפטי של פרקליט המדינה שעוסקים בזה, אני חושבת שאם הם היו מגלים שיש שם איזו דרמה גדולה, אז הם היו מתמקדים בזה, זה לא קרה. ואני מאמינה שזה עוד יתברר. קרקובסקי, תרים את ראשך, כן, מעל המים. אנחנו עוברים אליך. המערכת הפוליטית, אני מניח שאם ההכרעה הזאת הייתה לפני יומיים, זה היה יותר מועיל למרגץ, אבל עדיין יש פה קרבה מאוד מאוד משמעותית לאירועים הפוליטיים. אני אומר זאת כך. הדרמה המשפטית שמתחוללת היום תהיה מנותקת כמעט לחלוטין מהדרמה הפוליטית שתתרחש במקביל. זה לא ישנה כמעט דבר לגבי שאלת ההליכה שלנו לבחירות. אני אחדד יותר מזה. אם וכאשר, ואני לא הולך על התרחיש הטוב ביותר מבחינת הבית בבלפור,
חלק מכתבי האישום לא יוגשו, נאמר יוחלט שתיק 2000 ייגנז. או לחילופין, התיק של תיק 4000 יהפוך משוחד למרמה והפרת אמונים. אנחנו לא בוודאות, אלא אנחנו כבר בבחירות. אפשר לוותר על ה-21 ימים, כי מבחינת הליכוד הקמפיין כבר מוכן. אם מדובר על מרמה והפרת אמונים, אין בעיה, הציבור ייתן את אמונו במחל. ולכן הולכים לבחירות כדי להוכיח שאמון הציבור לא נפגע בנתניהו למרות כתבי האישום. אם השוחד ושני התיקים האחרים יישארו על מרמה והפרת אמונים ויוגשו, כפי שראינו אותם בכתב החשדות בהודעה של מנדלבליט לפני הבחירות באפריל, אז אנחנו אולי בסיכוי קלוש לניסיון לייצר משהו ממתווה הנשיא. זה הכל. אבל הנה, ההצהרה היום של גדעון סער הייתה קשורה להחלטה של מנדלבליט? אז בואו קודם כל נראה מה גדעון סער אמר היום בוועידת ג'רוזלם פוסט בירושלים. If eventually new government won't be formed and we will go to new elections, it will not be reasonable that the prime minister will be successful in forming a government after the third elections. So I think the reasonable, the necessary thing to do if we are in front of new elections is to set a timetable for Likud primaries. אז בעצם מה שאומר היום גדעון סער, לפני הפסקה הזאת על הפריימריז, הוא גם מדבר על כך שהוא לא רוצה להיכנס להערכות לגבי מה יחליט היועץ המשפטי לממשלה, אבל כרוח הדברים אתה יכול להבין שאחד הוא מסמן את נתניהו כמי שנכשל פעמיים בהרכבת ממשלה, וצריך לכן לבוא למבחנו של הבוחר הליכודי. ומהצד השני, יש לנו את האמירה שלו לגבי כתב האישום, שהוא בהיסוס שלו, באופן שבו הוא מדבר, הוא בעצם מייצר כבר את האווירה הראשון והיחיד אולי בליכוד שאומר, ראש ממשלה עם כתב אישום אולי לא יכול להיות. ובהערכה שלך בניתוח פוליטי, בהיכרותך את המערכת הפוליטית הוא בכלל ואת הליכוד בפרט. זה מהלך נכון, כי אנחנו רואים שיתר הדיאדוכים או המצפים לירושה דווקא מגבים את ראש הממשלה, אומרים אחד בעיקר. וזה ישראל כץ. לא, אני שומע גם אחרים וכולי. הרי ראינו את התמונות מהכינוס בתחילת השבוע, העידוד כלפי השר אוחנה, אין בכלל ספק שהסנטימנט הליכודי הולך עם ראש הממשלה. זאת שאלה טובה. כאילו, אני מנסה להבין את ההיגיון של סער. הייתי, קודם כל, ההיגיון של סער אומר מה שההיגיון של בנימין נתניהו אמר ב-2002. וצריך לזכור את זה. ב-2002, האזרח המודאג נתניהו... תקשיב, אנחנו נעצור את 2002, אנחנו חכה ב-2002, אנחנו נחזור ל-2002, נצא עכשיו להפסקה קצרצרה ונחזור. בסדר. ערב טוב, הערב בכאן 11, ארבעה מתמודדים ינסו לשרוד מול האיש שלא מוותר אף פעם, הצ'ייסר. האם הם יצליחו לייאש אותו? המרדף הערב מיד אחרי החדשות. התוכנית בחסות פלס מודיעין, דיור מוגן הבנוי בסטנדרטים של קבוצת עזריאלי. ביטוח רכב הראל סוויץ', משלמים על הקילומטרים שנוסעים. הראל ביטוחי רכב, כוכבית 2010. נטור מארגנת טיולי איכות לעשרות יעדים בעולם, לתנריף, תאילנד ולבקו. לי כמנכ"לית יש מחויבות לדאוג גם לעובדים שלי. לכן, כשהם נוהגים, יש להם רישיון שלא לקרוא ולא לכתוב הודעות בנייד, גם בענייני עבודה. אם זה דחוף, מתקשרים. כאן ג' מציגה סוף שבוע געגוע, שישי שבת של קלאסיקה ישראלית, שכולנו מתגעגעים אליה. כאן ג' 97.8 FM, 89.7 FM. יום אחד, האוויר שאנחנו נושמים יהיה נקי. ולכולם יהיה מספיק כסף כדי לנשום אותו. ואיש לא יאמר ערבים ויהודים, רק ישראלים. וכולנו נחיה בעולם מושלם. יש לנו הרבה עבודה. המגישים המוספים של חדשות הערב מביאים עליכם בכל שבוע את הסיפורים ואת התחקירים שאתם חייבים לראות. Make America great again. הזמן הירוק עם איוון עמית. על הקשר שבין ההתחממות הגלובלית לבריאות של כל אחד ואחת מאיתנו. חיות כיס עם שאול אמסטרדמסקי. כל מה שצריך לדעת על כסף במילים פשוטות. כל ישראל עם מרן זינגר. מה באמת מעסיק את החברה הערבית בישראל? גלובלית עם מואב רחבי. סיפורים הכי מעניינים שמסובבים את העולם. והחדשות.
החדשות. שני עד חמישי, שתי דקות לשמונה, בחדשות הערב, בכאן 11. סלח לי, הפאנל המכובד, נעבור לכתבתנו ורד פלמן, סמוך למשרד המשפטים, רחוב סלח א-דין בירושלים. כן, אז כאן מאחורינו במשרד המשפטים, בסלח א-דין, נערכות באמת ההשלמות האחרונות להצהרת של היועץ המשפטי אביחי מנדלבליט שתינתן בשעה 7:30 בערב. הצהרה ללא שאלות, הוא צפוי לנמק את החלטותיו לגבי סעיפי האישום של ראש הממשלה, okay. כתבי האישום, למה בעצם הוא הגיע למסקנות הללו. אנחנו כאן ועוד נציגים של כלי תקשורת, גם כלי תקשורת זרים, נערכים כאן כדי לשמוע את מוצא פיו של היועץ המשפטי לממשלה. תודה, ורד, ומצטרפים אלינו שניים, פרופסור בועז סנג'רו, תודה רבה לך שבאת לאולפננו, מומחה למשפטים, וכתבנו מיכאל שמש. מיכאל, מה חדש במערכת הפוליטית? כולם ממתינים, דרוכים, ואם צופים בה, מחכים להחלטת היועמ"ש. נכון, אז כולם יושבים מהצד ומחכים, למרות שמבחינת ההשלכות הפוליטיות, גם אם תהיינה השלכות פוליטיות כאלו ואחרות, סביר להניח שהם לא יהיו בטווח המיידי. בשונה למשל, אם האירוע הזה היה קורה רק אתמול או שלשום, כי אתמול ושלשום הייתה אפשרות בכנסת להרכיב ממשלה ממש בקלות עם 55-56 אצבעות בכנסת. עכשיו זה לא המצב. עכשיו צריך 61, ולכן גם אם האירוע הזה יגרום לטלטלה פוליטית, גם אם זה יגרום לתגובות חריפות, גם אם יהיה פלג בליכוד שמאוד יכעס, ייקח זמן להפשיל את התהליכים האלה, יכול להיות שבנימין נתניהו ישלם על האירוע הזה מחיר פוליטי יקר מאוד, אבל לא בטוח שזה יקרה עכשיו, מיד, יכול להיות שזה יקרה. זה רק מרחיק את האופציה שכחול לבן באיזושהי קונסטלציה. להיכנס לממשלת אחדות. אני אגיד לכם משהו אחר, אבל בכל מקרה אני רוצה להתייחס עוד מעט באמת ללוח הזמנים הפוליטי-משפטי מרגע שיוגש כתב האישום, איך זה מתנהל, אבל קודם כל אני רוצה שוב לומר שלום לפרופסור בועז סנג'רו. אתה, אני מניח, מלווה את, ה, את, ה, את, ה, את, ה, את, ה, את החקירה הזאת מבחוץ, כצופה, כאזרח. איך אתה רואה את, את ההשתלשלות עד היום? החקירה הזו מאוד מטרידה, מאוד מאוד מטרידה. אני כותב הרבה שנים ביקורת על מערכת המשפט הפלילי, במטרה לחזק את ההגנה על זכויות האדם, זכויות נאשמים, זכויות חשודים, ואני רואה שבחקירה הזו נפרצו הרבה סכרים, נעשו דברים על ידי המשטרה עם גיבוי אולי של הפרקליטות, שלא בכל יום רואים אותם. אנחנו רואים חקירה של עד שבה מאיימים עליו שיחשפו פרשות מהחיים שלו שלא קשורות בכלל לחקירה. מונעים ממנו שינה, הוא מתמוטט וממשיכים לחקור אותו. אבל זה לא ייחודי רק לחקירה הזאת. אבל בוא נאפשר לבועז סנג'רו לומר, לפרופסור, ואחר כך... זה לא ייחודי, אני כותב שנים גם כשעושים את זה... קל וחומר, בן דנו של קל וחומר שעושים את זה לראש ממשלה. מה שמעניין כאן זה שבהבדל ממקרים אחרים, כשאני כותב על הפרות גסות שיש פה ושם של זכויות חשודים ונאשמים, שבמקרה הזה... הרבה אנשים פתאום לא מעניין אותם. אני אעצור אותך שנייה, יש לנו עדכון של תמר. כן, טוב, אנחנו עם ההחלטה של היועץ המשפטי הממשלה. כתב אישום נגד ראש הממשלה בשלוש הפרשות. תיק 1000, תיק טובות הנאה על הפרת אמונים. תיק 2000, תיק השיחות עם מוזס, הפרת אמונים. תיק 4000, שוחד. זאת ההחלטה של היועץ המשפטי לממשלה. זה כתב האישום שהוגש נגד ראש הממשלה. לא, לא הופתענו, אף אחד לא מופתע, זה היה די ברור בימים האחרונים, ככה נשמע. אני ממשיך לשוחח איתך, פרופסור סנג'רו. הנה, בסופו של דבר אנחנו מגיעים לשוחד, על אירוע שבסופו, גם הפרקליטות עצמה טוענת, זה עניין תקדימי. אנחנו מנסים, עכשיו אנחנו הולכים פה למשפט שאין ספק שהוא משפיע על הדמוקרטיה הישראלית בצורה הכי משמעותית אי פעם. מבחינת יחסי תקשורת, פוליטיקאים וכו', בתיק תקדימי, זכור לך דבר כזה? קודם כל לא. עוד רגע נגיע לשוחד. אני התחלתי לפתח איזו מחשבה ונקטעתי, ואני רוצה לחזור לזה בכל זאת. היועץ המשפטי לממשלה הוא ראש התביעה הכללית. הוא עומד מעל פרקליט המדינה, שעומד מעל הפרקליטים, והפרקליטות אחראית גם על חקירות המשטרה. היועץ המשפטי לממשלה, כולם מעניין אותם רק באיזה אישומים הוא יאשים, אבל הוא גם צריך לדעתי, לצאת נגד ההתנהלות של המשטרה בתיקים האלה. יש לנו כאן אפשרות לשפר את המערכת, כי זה תיקים שמושכים תשומת לב.
לא ייתכן שככה יחקרו אזרחים במדינת ישראל, כשהחוקרים חושבים שכל האמצעים קשרים כדי להשיג את מבוקשם. נעשו בתיק הזה דברים שבלי שום קשר למשפטו של ראש הממשלה, או עם קשר, צריך לחקור אותם עד הסוף, וצריך לעשות שינוי במערכת הזו. זה לא מערכת שנועדה להשיג הרשאה בכל מחיר, זאת טעות. אנחנו נחזור אליך פצח עם עדכון, כן, צריך שפיצן. לא, אנחנו נדבר רק על העניין של המשמעויות, אז כמו שאמרנו, השוחד בתיק 4,000, הנושא של 1,000 ו-2,000, מרמה והפרת אמונים, ולגבי לוחות הזמנים, כתב האישום הזה מוגש ליושב ראש הכנסת, הוא לא מוגש לבית משפט, ויש לנתניהו על הדף, יש לו 30 יום לבקש מוועדת הכנסת את העניין של החסינות, אלא שאין ועדת כנסת כרגע, ואם אנחנו הולכים, וכאן משתלב לוח הזמנים הפוליטי והמשפטי, אם אנחנו הולכים לבחירות נוספות, למעשה כל הפרוצדורה הזאת של ועדת הכנסת נמרחת עכשיו חצי שנה קדימה, זה בכלל לפני שהתחיל המשפט. כמו שקרה עם חיים כץ, שהוחלט להגיש לי להעמיד פה לדין. חברים, בואו, אבל שנייה, אנחנו בכל זאת, יש לנו את החלטת היועץ המשפטי לממשלה. בואו אולי קצת ניתן עוד פרטים על מה שקורה, כי בסופו של דבר, אנחנו מרוב שדיברנו על זה, אולי זה כבר עובר לנו מתחת לרדאר, אבל יש כתב אישום נגד ראש ממשלת ישראל, בפעם הראשונה בתולדות המדינה, כתב אישום נגד ראש ממשלה. עכשיו, נשים רגע בצד את הפרת האמונים, למרות שהיא לא עבירה קטנה, היא עבירה משמעותית, היא עבירה... אני חולק עלייך לחלוטין. אוקיי, אבל בואו נתחיל מהשוחד. תיק 4,000, יש החלטה של היועץ המשפטי לממשלה על הגשת כתב אישום בגין שוחד. אנחנו עוד לא יודעים את כל הנתונים, מה יש שם. אנחנו שמענו לאורך הדרך שיש מחלוקות על חלק מהעובדות. היינו בעניין הזה, יכול להיות שלא כל מה שהופיע בכתב החשדות תהווה, יופיע גם בכתב האישום. עם זאת, מה שהיועץ המשפטי לממשלה אומר, אגב, זה שוחד והפרת אמונים ב-4,000, אומר היועץ המשפטי לממשלה, עצם העובדה שהיה פה, שוחד זה לא רק הציעו, שוחד זה אומר שהיה פה איזושהי סימטריה. עכשיו, עבירת שוחד היא לא עבירה תוצאתית. זה לא צריך שהשוחד יצא אל הפועל. עצם העובדה שהייתה אפילו היה אפילו ניסיון או כוונה, די בכך כדי להאשים. לא, זה ברור, העניין הוא אחר, העניין הוא אחר, ולכן אני רוצה לחזור. אני אגיד שיש לנו כרגע גם את כתב האישום המלא, אנחנו כרגע נתחיל לעיין בו, ולנסות לראות את ההבדלים בינו לבין כתב החשדות, ונתחיל לתת... אולי עד שהם יעיינו בו, אתה רוצה... כן, כן, אני רוצה להתייחסות, אני רוצה... רק במילה אחת צריך להגיד את הדבר שהוא בעצם הולך להיות כותרת הבחירות הקרובות, כי אנחנו הולכים לבחירות. זה שלטי החוצות, אני מניח, יהיו מלאים במדינת ישראל נגד ראש ממשלת ישראל. כך הליכוד יציג את זה, כדי לעשות לזה דה-לגיטימציה, כך כחול לבן תציג את זה. מדינת ישראל נגד ראש ממשלת ישראל. ואני חוזר לתיקים שלעצמם. אנחנו מבלים את 3.5 השנים האחרונות בעקבות תיקים שמבוססים על... והשוחד היא אווירה חמורה מאוד, אבל אנחנו על בסיס תיק שהוא תקדימי לחלוטין בעולם. אני מניח, אתה מכיר מקרים משפטיים דומים? לא, צריך קודם כל להבין מה זה משפט פלילי. משפט פלילי מבוסס על עיקרון שקוראים לו עיקרון החוקיות. צריכה להיות אזהרה הוגנת לאזרח מראש, מה אסור, מה מותר, זה כל היתר. ועבירת השוחד היא מאוד רחבה גם בלי שהרחיבו אותה יותר. כאן פרקליט המדינה שי ניצן בעצמו צוטט כאומר, אני לא יודע אם בית המשפט יקבע שזה שוחד, אני מביא את זה לבית המשפט שהוא יחליט. זאת אומרת, יש לנו כאן ניסיון להרחיב את העבירה, ועושים כאן איזשהו ניסוי, במקרה הזה בראש ממשלה מכהן. אני מוטרד מאוד, ויש כאן איזו חלוקה פוליטית שמעוותת את המחשבה. חצי העם אולי נוח להם עם זה שראש הממשלה יוחלף, אבל זה לא רלוונטי, זו לא השאלה. יש שאלה הרבה יותר גדולה על הפרק. האם יש לנו זכויות אדם, האם יש לנו זכויות אזרח, או שהמשטרה והפרקליטות יכולות להרחיב עבירות ולמצוא לאדם עבירה אם רק מספיק רוצים. פה, כאשר הולכים ועושים ניסוי של הרחבה של העבירה, במיוחד כשזה כלפי ראש ממשלה מכהן, אני מאוד מוטרד, אנחנו חיים בדמוקרטיה. אני לא חושב שהדרך, או אני חושב שלא, לא זו הדרך להחליף את השלטון, גם אם הוא לא אהוב על חלק מהאנשים.
יש דרכים... אבל הדעה שלך, אני אגיד לך, היא מאוד דופה. שנייה, אני אגיד, רגע, אני אתן, עדכון. המשפט הפלילי לא נועד לזה. אני רק רוצה לעדכן לגבי החשודים, כבר הנאשמים האחרים בפרשה הזאת, שהיועץ המשפטי לממשלה החליט להגיש כתב אישום גם נגד בני הזוג, שאול ואיריס אלוביץ', בעבירות של מתן שוחד, שיבוש מלכי משפט והדחה בחקירה בפרשת 2000, וכן בעבירות נוספות, וכן החליט להגיש כתב אישום נגד בעל השליטה והעורך האחראי של קבוצת ידיעות אחרונות, נוני מוזס, בעבירה של הצעת שוחד בפרשה 2000. זאת אומרת, בנוסף לכתבי האישום, לכתב האישום שהחליט היועץ המשפטי נגד ראש הממשלה, כן, יש בוודאי. גם החלטות. Okay. השחקנים... אולי נביא גם תמצית דברים מתוך תמצית כתב האישום, כן. אתם ודאי מעוניינים לשמוע, אז אנחנו עם כמה פרטים מתוך כתב האישום, עצמו שאנחנו כבר נמצא בידינו הערב. תמצית תיק 4000 או תיק וואלה בזק אומרים, בתקופה שבין דצמבר 12 ועד ינואר 17, נתניהו ראש הממשלה היה בעל הסמכות להעניק אישורים והיתרים לפעולות עסקיות של קבוצת בזק, גם כראש הממשלה וגם כשר תקשורת, הייתה לו יכולת השפעה על נושאים שלטוניים הנוגעים לקבוצת בזק, אלוביץ' הבעל השלוטה בקבוצת בזק ויכולת להשפיע על טיב הפרסומים באתר וואלה. תחום הסיקור, כותב היועץ המשפטי לממשלה, היה בעל משמעות רבה לנתניהו ובני משפחתו, והוא ייחס לו חשיבות מכרעת בנוגע לעתידו הפוליטי. בעניין הזה זה סותר, הוא לא מקבל את מה שאומר ראש הממשלה בחקירה שלו. על רקע זה, כותב היועץ המשפטי לממשלה, נוצרה בין נתניהו לאלוביץ', מערכת יחסים של תן וכך, שהתבססה על הבנתם המשותפת, שכל אחד מחזיק באינטרס משמעותי שהצד השני יכול לקדמו. במסגרת זאת, הם אומרים, על אותה ארוחת ערב משותפת של בני הזוג נתניהו, בני הזוג אלוביץ', הם בעצם סיכמו שהם יוכלו להפנות אליהם דרישות. לפי כתב האישום, הייתה מערכת יחסים בין נתניהו לזוג אלוביץ', עם קשר אינטנסיבי, ותדיר, גם במישרין, גם באמצעות מתווכים. ככה הם מפנים נתניהו ובני משפחתו לבני הזוג אלוביץ' דרישות שונות בנוגע לאופי הסיקור שלהם באתר וואלה, וגם בנוגע לסיקור היריבים הפוליטיים של נתניהו. בני הזוג אלוביץ', כותב היועץ, בכתב האישום, אפילו לחץ כבד ומתמשך על מנכ״ל וואלה אז אילן ישועה לענות לדרישות, וההנחיות האלה ירדו לעיתונאים. יש שם דוגמאות בנספח שלהם בכתב האישום. לאורך התקופה הרלוונטית, כחלק ממערכת היחסים הזאת, בני הזוג אלוביץ' נענו בדרך כלל לדרישותיו של נתניהו, ועשו כל מאמץ כדי לממשן, בחלק מהמקרים, או אפילו בחלק משמעותי, ההשתדלות הזאת הפנסה פרי, כותבים, נתניהו ידע שמידת ההתגייסות וההיענות של בני הזוג אלוביץ' לדרישותיו הייתה חריגה משמעותית, נרחבת, וכי היא ניתנה לו בעד ביצוע פעולות הקשורות בתפקידו הציבורי, הם נענו להתערבות לפרסומים, אני מדלגת על הקטע הזה. אוקיי, אוקיי. הם אומרים, הוא הפעיל סמכויות כעובד... טוב, זה דומה לכתב החשדות, כלומר, זה די זה לכתב החשדות. עסקת יד 2 נמצאת בפנים. נגיד רק... יד 2, וזה צריך להגיד, עסקת יד 2 נמצאת בפנים, שעד התביעה, אחד עדי התביעה החשובים, אילן ישוע, לקח שם 12.5 מיליון שקל תיווך, שזה גם מעניין, כן. לא, אני רוצה לעבור צד שני. מאוד חריף, אני חושב הקשר הזה בין אלוביץ' לנתניהו, במילה מושחת, אומר, לשם הסתרת הקשר המושחת של אלוביץ' עם נתניהו, פעלו בני הזוג אלוביץ' להשמיד ראיות שנמצאו בטלפונים הניידיים. הוא משתמש בביטויים החריפים האלה בכתב האישום שלו, כחלק מההחלטה בסופו של דבר, להצדיק את השוחד. פרופסור סנג'רו, אני רוצה לשאול אותך, אתה די יתקל בודד. יש עוד אנשים כמוך שבאים ומתייחסים באמת לאופי של המשפט, לאופי של התקדים, התביעה. נדמה לי שנתת, שמת את האצבע, החלוקה היא פוליטית לחלוטין. הפרשה הזאת תחלוף, אבל אנחנו נצטרך לחיות עם מערכת אכיפת חוק דורסנית, עם משטרה שמרשה לעצמה הכל ופרקליטות שמגבה אותה, ושופטים שלצערי לא מספיק מרסנים את הנטייה הזו. אם אני אשאל מה המשותף לאהוד ברק, לאריאל שרון, לאהוד אולמרט ולבנימין נתניהו, אני מוצא תופעה מאוד מעציבה, שבמדינת ישראל כל ארבעת ראשי הממשלה האחרונים נחקרו, ומתפתחת פה שיטה שבה אפשר להחליף ראש ממשלה מכהן באמצעות המערכת המשפטית. זה מטריד אותי מבחינה דמוקרטית הרבה יותר
מאשר הפרשות שמיוחסות. ולא מטריד אותך השאלה המפורסמת, מי שמור על השומרים? הרי מה אנחנו מגלים כאן? אנחנו מגלים פה חריגות מוחלטות גם בתוך החקירה, שאף אחד לא יכול להכחיש אותם, גם מנדלבליט עצמו. הרי הוא עצמו ב-2014 טען שתופרים לו תיק ושמדליפים נגדו ויצא נגדו ימוש עוד בימיו כמזכיר הממשלה בשל פרשת הרפז. ונדמה שאף אחד בעצם, הייתה נציבה חזקה, אלה גרסטל, הצליחו להעיף אותה, סרסו את כל גוף, את כל גוף הנציבות. מי בסופו של דבר מפקח על הגוף הכי חזק במדינה? הייתה יותר מדי טובה עבור המערכת, ולכן קיצצו את הסמכויות שלה, ולאחר שהיא הפיקה כמה דוחות ביקורת מערכתיים מעולים, רצו לכנסת ושינו את החוק כך שלא תהיה לה הסמכות הזו. והגופים האלה הם גופים שהעבודה שלהם מאוד חשובה, שלא תהיה אי הבנה, המשטרה, הפרקליטות, אנחנו זקוקים להם. בוודאי. אלה גופים חזקים מאוד. גוף חזק שאין עליו מספיק ביקורת, זה רע מאוד. צריכה להיות ביקורת חזקה על הגופים האלה. אין מספיק ביקורת כזו במדינת ישראל. אם חוקרי משטרה יכולים לעשות מה שפורסם לאחרונה שעשו בחקירות ראש הממשלה, זו שערוריה, וצריך לחקור את זה עד הסוף, וצריך לתקן את המערכת הזו לטובת כולם. אני עוד מעט אשאל אותך את שאלת ההגנה מן הצדק ואכיפה בררנית. אני מניח שזה יעלה עוד לפני המשפט, כן? משפט מאוד מעניין. מיכאל דיבר על הסתרת הראיות של הזוג אלוביץ', אבל גם בנימין נתניהו, על פי כתב האישום, עשה הכל על מנת להסתיר את יחסי הידידות שלו ואת ניגוד העניינים שלו כשר תקשורת. מול הזוג אלוביץ', זה מה שמופיע. ולכן היועץ המשפטי שלה משתמש בביטוי החריף שנתניהו ואלוביץ' פעלו באופן מושחת. כן. זה ביטוי חריף שלא נמצא הרבה בכתב האישום. תשימו לב מה אתם אומרים. יושבים כאן איתי ארבעה אנשים. לכל אחד יש טלפון, אתם משחקים בטלפונים תוך כדי שידור. זה לא בדיוק לשחק. רגע, תנו לו לדבר, הוא עורך. לא, אתה עוד לא ירדת. אבל זה מעניין, חברים, תנו לו לדבר. תקשיב קצת. תקשיבו לו רגע. האם מחקתם בשנה האחרונה הודעות? או בעשר שנים האחרונות, או את כל ההודעות. אני מוחה כל שבועיים. טלפון זה דבר פרטי של בן אדם. אני לא. התפיסה שאם אדם מוחק הודעות מהטלפון שלו, הוא משמיד ראיות, היא תפיסה איומה. היא תפיסה איומה. תשמעו, ברור, כי תמיד אתה יכול להגיד שאתה על שיבת הרעות. אני אחליט. יואב קרקובסקי, יואב קרקובסקי, אני אשתלט פה על הדיון, חברים. אנחנו יכולים לדבר. חברים, קודם כל פתיחות, ויש פה שעה אחת שהיא תתנהל בצורה פלורליסטית, וכל אחד ישמע את דעתו. בסדר, אבל אנחנו בכל זאת, אראל, אנחנו עם כתב אישום שהוגש לפני, או, סליחה. לא, טרם הוגש. בעצם הוחלט, תכף נדבר גם על הוגש, כבר לפני לא הרבה זמן, אנחנו מביאים ממנו פרטים, אני חושבת שכדאי שנשמע את הפרטים האלה, נשמע איך נראה כתב האישום הראשון נגד ראש ממשלה מכהן במדינת ישראל, צריך לדבר על זה. ועכשיו, לפני שנגיע לזה, בואו נדבר גם על החשודים האחרים, וכן נגיד, יש לנו תגובה ראשונה מנוני מוזס, מטעמו של נוני מוזס, שיואשם גם הוא בשוחד. ובין היתר, זו תגובה מאוד ארוכה, אבל אנחנו נקריא כך. נתניהו זימן את מוזס לפגישות, אומרות עורכות הדין נבית נגב ואיריס ניב סבג, אומרות, הוא נזף נתניהו במוזס על הסיקור שלו בידיעות. הוא הסביר לנתניהו שחזרה שלו לשיתוף פעולה עם העיתונאים של ידיעות תביא לשיפור הסיקור. בין השניים, נראה לי שזה המשפט החשוב, התקיים שיח מורכב, הצגת חלק נקודתי ומסוים מדברי מוזס בשיחה כהצעת שוחד היא פרשנות שגויה ומעוותת, המתעלמת מקשר הדברים בשיחה עצמה, מדברים שמוזס אמר באותה שמיכה ומהתמונה העובדתית הכוללת. מוזס לא הציע לנתניהו טובת הנאה, מוזס ניסה לדחוף את נתניהו להתראיין, להציע כותבים. גם הסיקור בעיתון באותם ימים תמך בעובדה שלא הייתה הצעת שוחד, כך שלא בכדי ההצעה כביכול לא יצאה לפועל במציאות, דבר השולל פרשנות של שוחד. גם העובדה, אגב, עוד פעם חוזרים לזה, נתניהו אין טענה של בקשת שוחד, אבל למוזס, שהוא לא נבחר הציבור, יש טענה של הצעת שוחד. ודווקא בחוק שיש, חוק ישראל היום שעבר, זה אין הקלטה, אז הוא לא קיים. התביעה לא ראתה את הסיקור מטיב ואף המפרגן המלטף שנתניהו קיבל בישראל היום. רגע, גם תיק 4,000, בואו ניתן לחשודים כאן, שהופכים להיות היום נאשמים, בעצם גם להגיב על הדברים האלה. יש לנו גם את התגובה של בני הזוג אלוביץ' בעניין הזה, לפני שאנחנו חוזרים לתגובה.
אני, יש פה הרבה הודעות, כמו שאתם יכולים לתאר לעצמכם. הפרקליטים גם של שאול וגם של איריס אלוביץ' דרקחן ומיכל רוזן עוזר מוסרים שהם מצטערים על החלטת היועץ המשפטי לממשלה. הם משוכנעים שראוי היה להימנע מהגשת כתב אישום. עכשיו ההליך עובר לבית משפט שיבחן את הראיות בהליך הוגן ופומבי. כשהוא עבר לבחינה שיפוטית, הם תקווה שיחדל מסע השמצות והדלפות הברוטליות של 3 שנים, ושם תתברר האמת, ושם יגיעו למסקנה שהם לא עומדו לדין. זה תיק 4,000. חברים, על תיק 2,000 דיברנו לאורך הדרך הרבה מאוד. אני רוצה להקריא לכם 2 משפטים מכתב האישום נגד ראש ממשלת ישראל בתיק 2,000, השיחות עם המוציא לאור של ידיעות אחרונות. אומר היועץ המשפטי שלה, הייתה יריבות, אבל היו 3 סדרות של פגישות, ובמהלך כל אחת מהפגישות האלה, נתניהו ומוזס קיימו שיח על קידום אינטרסים הדדיים, שיפור הסיקור של נתניהו בכלי תקשורת, הטלת מגבלות על ישראל היום. באחת הפגישות מוזס נציע לנתניהו שוחד, כדי לשנות את קו ואופן הסיקור, ועד כדי רעידת אדמה וסיבוב הספינה. ואנחנו, יש פה ציטוטים ממוזס, נתניהו לא סרב להצעת השוחד, לא הפסיק את השיחה, והגם שלא התכוון, שימו לב לדברים שכותב היועץ, הוא מכין את עצמו למשפט, אגב, שלא התכוון לקדם את הצעת החוק, הוא ניהל שיחה ארוכה ומפורטת על מרכיבי ההצעה, והציג בפניו מצג שיש אפשרות של ממש שיעשה שימוש בכוחו השלטוני כדי לקדם חקיקה. במילים אחרות, אומר היועץ המשפטי לממשלה, בכתב האישום הזה שאנחנו רואים לפנינו, אומר, תשמעו, זה לא מעניין אותי מה נתניהו התכוון. זה לא מעניין אותי אם הוא באמת לא רצה לתת לו את זה. אני בשורה התחתונה אומר לכם, אומר היועץ המשפטי לממשלה, עצם העובדה שנתניהו לא הראה למוזס את הדלת ואמר לו, אדוני, עכשיו תצא מפה, זה מספיק. מיד גם יש תיק 1,000, אם שתעשה הפסקה להעביר. אני רוצה לחזור לשאלה, אומרת, אמרה חתנית פרס ישראל במשפט, בהתייחסות בפייסבוק, פרופסור רות גביזון, שאין סיכוי שראש הממשלה יזכה למשפט צדק אחרי כל הפרסומים וכולי. אבל אני תוהה איתך הדבר שלב ראשון, היית נניח ברמה, באמת ברמה, היה ראש הממשלה בעיניך צריך ללכת לפני המשפט, לדרוש הגנה מן הצדק על אכיפה בררנית, וכל הדברים שאנחנו ראינו שמתרחשים בחקירה שלו, זיהום החקירה, מלך במשטרה וכולי וכולי? אני לא יועץ של ראש הממשלה, אני יכול לומר כאזרח, שהמצב שבו בכל ארבעת, לגבי כל ארבעת ראשי הממשלה האחרונים, מנהלים חקירות ואנשים יכולים לנווט את המאוויים הפוליטיים שלהם לחקירות של ראשי ממשלה, הוא לא מצב טוב למדינת ישראל. ראש ממשלה צריך לתפקד. יכול להיות שצריך לשנות את החוק באופן שבזמן כהונה יחקרו או רק עבירות קיצוניות, אבל זה יהיה לעתיד, זה לא יכול לקרות לעכשיו, זה לא יכול להיות רטרואקטיבי. אני לא באתי לדאוג לראש הממשלה, אני דואג לשיטה. אבל מדובר בשלושה מתוכם לפחות. השיטה מאוד מאוד לא טובה. אפשרות אחרת היא להגביל את החקירה לחודש ימים. לא יכול להיות שחקירות תימשכנה שנים שבהן לא נותנים לראש ממשלה לתפקד כמו שצריך. אבל וצריך, התפקוד צריך להיות עבור כולנו. אבל צריך להתייחס גם לדיון. אולי אפשר להתייחס גם לעובדה שלפחות פרופסור סג'אר, אבל חברים, השאלה היא שבשלושה מתוך 4 ראשי ממשלה, לפחות אחד מהם, אריאל שרון כמעט והוא עמד לדין, אולמרט ישב בכלא על עבירות שביצע בטרם מאותו ראש ממשלה, וכאן כתב אישום מאוד חריף על עבירות... חריף על הכלא, אתה בכלל לא מבין מה אני אומר. אני מסביר שזה לא טוב לדמוקרטיה שראשי הממשלה שלה צריכים לתפקד כל הזמן תחת חקירות. זה לא טוב שעושים עבירות גם. אולי מי אומר חשב, אולי מחפשים אותם, הרי כל מיני... עבירה והפרת אמונים שאמרה קודם... עבירת סל. שהיא עבירה חמורה. זו עבירה שאין הגדרה בחוק מה זה הפרת אמונים. זו עבירה שמנוגדת לעיקרון החוקיות. יש שיטות משפט כמו ארצות הברית ששם היו פוסלים אותה כעבירה מעורפלת שהיא בטלה, כי אין עזרה לאזרח. האזרח לא יודע מה אסור ומה מותר. עכשיו, זה מאוד נוח כשהחשוד ואחר כך הנאשם הוא אדם שאתה רוצה להזיז הצידה. ואז נוח לשכוח מזכויות חשודים, זכויות חשודים, זכויות אדם. מחר, חלילה, הבן שלך יהיה חשוד בעבירה ואתה תתחיל להתעניין ותבוא ותקרא את הספרים שלי. פרופסור שג'או, כן, מיכאל שמש, עדכונים. תראה, בגדול בשלב הזה בכחול לבן, שהם בעצם האלטרנטיבה השלטונית שעומדת מהצד ומחכה, עדיין לא ממהרים להגיב את כתב האישום. סביר להניח שמכינים את התגובה, אבל ברור שאחרי כתב האישום הזה החריף, אחרי האשמה בשוחד, בני גנץ התקשה היום לעמוד מול המצלמות ולא
לתת התחייבות שהוא לא יושב עם בנימין נתניהו. יש עליו לחץ חזק מאוד מבית, ואם הוא ייתן התחייבות כזאת, זה אומר שהסיכויים שלנו לראות ממשלה אפסיים, וזה אומר שאנחנו... יואב, בעיניך לאן אנחנו הולכים בעניין הפוליטי? חד משמעית בחירות. אבל זה אומר גם, אני שואל שוב, בבחינת טיימליין של הכנסת, זה אומר שמתי ראש הממשלה, נניח ראש הממשלה יחליט שהוא ידרוש את החסינות שלו, הוא יחליט שנעשה והוא יבקש חסינות מהכנסת, כי הוא יגיד, נרדפתי, החקירה מזוהמת מראשיתה, ועד סופה היה פה קונספציה שמישהו תפר לפני שנים, ואני רוצה לבקש חסינות מהכנסת. אז הוא יכול, דרישת החסינות מהכנסת יכולה לבוא אך ורק בפני ועדת הכנסת. אין ועדת כנסת בכנסת זמנית או במצב שבו אין לנו קואליציה, ממשלה ואופוזיציה. סיטואציה כזאת לא קיימת. דווקא מבחינתו של ראש הממשלה בנימין נתניהו, הבחירות הם התרחיש הטוב, כי מבחינתו בתקופה הזאת יעשה קמפיין, הוא יקבל אולי שוב את אמון הציבור, כמו שקרה בפעמים הקודמות, 1,100,000 מצביעים, שמו פתק מחה, למרות שידעו את כתב החשדות כבר בחודש מרס האחרון, והצביעו לו באפריל, ואחר כך שוב בספטמבר, ולאחר שתתכנס הכנסת הבאה, עדיין הוא לא יועמד לדין, כי עוד לא, נושא החסינות שלו לא עלה, וזה יעלה רק בכנסת הבאה. אבל תהיה שאלה של, יהיה בטח עתירות לבגץ, גם על זה אני רוצה, תכף נתייחס, אוקיי, יש פה כל כך הרבה דברים, אני לא יודעת מה להתחיל, אבל בוא נלך רגע לתיק אלף. תיק אלף, תיק טובות ההנאה. יש פה נספח שנקרא נספח ב', פירוט טובות ההנאה ממילצ'ן בתקופה הרלוונטית. 2011, סיגרים, 7,562 שקלים, שמפניות, 15,254 שקלים. 2012, סיגרים יותר, שמפניות פחות, 86,000 שקלים. 2013, חצי-חצי מ-91,000 שקלים סיגרים ושמפניות. חצי סיגרים, חצי שמפניות. 2014, שני שליש-שליש פלוס מינוס מ-100,000 שקלים סיגרים סיגרים ושמפניות. 2015, 84,000 שקלים. 2016, הרוב לסיגרים, 76,000 שקלים. סך הכל לפי כתב האישום, זה אחרי שהורידו, כי במקור היותר, 462,000 שקלים. דיברו על מיליון ש... זה כולל גם את השמפניות. זה כן, כן. זה מה שאמרתי, החלוקה הפנימית. נגיד, ב-2012 זה 55,000 שקלים על סיגרים, 31 על שמפניות. ב-2014, 61,000 שקלים מתנות על הסיגרים. זה אומר שזה מבחינתם מה שיש הוכחות. אגב, יש גם נספח על הפירוט טובות הנאה מפאקר. אגב, אני רוצה להבין, יאיר לפיד עדיין הועד מפתח בתיק הזה? הוא עדיין... יאיר לפיד מופיע בתיק אלף. האמת שאני צריכה לראות פה את זה. ויאיר לפיד, ומעניין אותי, אחרי כל החשיפות האחרונות על הפגישות של יאיר לפיד, עם מילצ'ן ועם עורכי דינו, כנראה גם עם פאקר ואחרים, האם היועץ המשפטי לממשלה חשב להתייחס לדברים הללו? אז אנחנו מיד נגיע לזה. אני לעצמך, יראל, שהנושא הזה לא נכנס לכתב האישום, כי בכתב האישום הזה עוסק בנאשמים, והנאשמים כאן זה בנימין נתניהו ומי שבעצם נחשד בתיק הזה. שזה אגב אומר, סליחה שאני קוטע אותך מיכאל, שזאב רובינשטיין בחוץ. כפי שהצפוי שיקרה. כפי שהצפוי שיקרה. נכון, אבל באמת בתיק 2000, שהוא באמת אחד התיקים המעניינים, ואולי גם שיהיו מורכבים מבחינה משפטית, בשאלה האם סיקור חיובי הוא נחשב לשוחד, היועץ המשפטי למשל, אני חושב שבכתב אישום שם דגש דווקא על העניינים האקטיביים שנתניהו עשה. כמו למשל הוא מציין פה והוא מדגיש את הפגישה שבנימין נתניהו קיים עם זאב אלקין ויריב לוין, במטרה לבחון את החקיקה. בנושא חוק ישראל היום. אז הוא אומר פה שנכון שמהלך הפגישה זאב אלקין ויריב לוין הבהירו שאין אפשרות לחוקק את זה, אבל הוא אומר, עצם קיום הפגישה נעשתה כנראה במטרה שמוזס ידע על קיום הפגישה, אבל על הניסיונות, על כך שהוא נוקט באמצעים, כלומר, זה פקטו כדי לקדם את החקיקה. לא, השאלה הגדולה, האם הוא מקבל, תראה... ולכן הוא בעצם מפר אמונים. התיק הזה, תיק 2000, הוא אחד התיקים הכי מעניינים בהיסטוריה של מדינת ישראל, במובן הזה שלהקה גדולה של פוליטיקאים תצטרך לעלות על הדוכן. כל מי שחתם על חוק ישראל היום יצטרך לבוא להיחקר, כולל שרת המשפטים דאז, אני מניח. עורכי דינו של ראש הממשלה ועורכי דינם של יתר החשודים יזמנו אותם. זה הולך להיות תיק תקשורתי, זה הולך לעסוק ביחסים הבאמת מורכבים של תקשורת פוליטיקאים. זה לא ייסגר רק ברגעים האלה, וכנראה זה יגיע, אני מניח, גם ליחסים שבין פרקליטים לתקשורת והעברת מידע וכו', כי
אנחנו נמצאים בעולם שבו, לא יעזור, היחס בין תקשורת לפוליטיקה הוא יחסי כך ותן. אני חושב שבהיבט הזה תיק 2000 מדבר, הוא הרבה יותר נכון במישור שאתה מדבר עליו, יחסי עיתונאים, פוליטיקאים, פוליטיקאים, מולים ומנהלים של כלי תקשורת, מאשר תיק 4000 שהוא תיק אחר, שיש בו גם את הסעיף הזה, אבל יש בו גם את סעיף הקבלת ההטבה, וההטבה היא בתחום הרגולציה. ורגולציה זה כן עניין משפטי חוקי שאפשר לבחון אותו. ולכן התיקים האלה הם שונים מאוד בתחקיר שלהם. בואו נלך לתיק 1000, תיק טובות ההנאה, אז הקראנו קודם מהנספח. פה אומר היועץ המשפטי שלה משה, עדי צפוי, ואמרנו את זה, טובות ההנאה ממילצ'ן ופאקר, שעיקרן קופסאות סיגרים, מארזי שמפניות, ניתנו לנתניהו, לרעייתו, באופן רציף, במענה, שימו לב לניסוח, לבקשות ואף לדרישות, בין היתר באמצעות משלוחים, גם כאשר מילצ'ן ופאקר לא שהו בישראל, עד כדי כך שהפכו למעין קו הספקה, כותב היועץ המשפטי שלה. היקף טובות הנאה הצטבר לסכום של כ-700,000 שקלים, ראינו קודם, 220 מפאקר, 400 השאר הוא ממילצ'ן. בזיקה, הקו ההספקה הזה הוא בזיקה לתפקידיו הציבוריים של נתניהו, בזיקה למעמדו כראש ממשלת ישראל. נוכח שלל הזיקות בין נתניהו למילצ'ן, וזה עכשיו מגיע העניין של ניגוד עניינים, ותכף נדבר עליו, היה על נתניהו להימנע כליל מלעסוק בענייניו של מילצ'ן, אף על פי כן, בין אוקטובר 2011 לדצמבר 16, הוא פעל במסגרת מילוי תפקידיו הציבוריים לטובת מילצ'ן, גם מול גורמי ממשל אמריקנים על אשרת כניסה לארצות הברית בשני אירועים. גם ב-2013 פנה לשר האוצר דאז יאיר לפיד, אם שאלת קודם עם זה, אני אפשר להעריך... אז רגע, זאת אומרת שיש כתב אישום על הפנייה, אבל בסופו של דבר, כל פגישותיו של מר לפיד, על אף קשריו עם מר מילצ'ן, זה לא מתייחסים לזה. אבל... מה זה אבל? יש לו, אסור לו, זה ניגוד עניינים. אם מישהו היה פורטוג'ה שלך למפלג, למה? למה שיכתבו על יאיר לפיד לצורך עניין? לא, עזבי, אנחנו לא מנהלים את המשפט. קדימה, עזבי, אני שאלתי. הכל טוב יפה. יאיר לפיד, האם יאיר לפיד הוא עד במשפט הזה? זה השאלה. אני מעריכה שכן, אני מחכה לדעת. כבר התחלתי. זאת אומרת, יריב פוליטי של ראש הממשלה, הוא עד נגד ראש הממשלה. כי אם אומרים, נתניהו פנה לשר האוצר בנוגע להערכת משך הפטור מדיווח, מה שנקרא לנסות להקל על מילצ'ן, אז יצטרכו להעיד את יאיר לפיד, שיספר. ואז ואגב, ודאי ישאלו אותו. אני מניח שיגיעו לרגע הזה. ויש עוד דבר. ב-2015 נתניהו הנחה את פילבר, אז מנכ״ל משרד התקשורת, לסייע למילצ'ן בנוגע לעניינים של רגולציה, בקשר לעסקות המיזוג בין רשת לקשת, לאותה השקעה שבחן מילצ'ן באותה עת. מילצ'ן אגב, נציין גם, הוא צפוי להיות עד במשפט הזה, וזאת אחת הסיבות שהוא גם לא היה בטיוטת כתב החשדות. הרי הוא נחקר בסופו של דבר, אבל היו כל מיני סוגיות עם החקירה שלו ואיך היא התנהלה. כי גם כן, הוא לא הודיעו לו שהוא נחקר בעזרה. כן, הוא העיד, ואז אחרי זה הפך להיות חקירה בעזרה. עכשיו אני רוצה להקריא לך, הראל, ברשותך, ולצופנו את המשפט בנוגע לאלף, שהוא מתכתב לדעתי כמעט במילה במילה עם מה שהיה בכתב החשדות. אומר היועץ המשפטי שלה, על פי כתב האישום, במעשיו אלה, עשה נתניהו מעשה הפרת אמונים, הפוגעים פגיעה מהותית באמון הציבור ובטוהר המידות. הוא קיים במשך שנים מערכת יחסים פסולה עם מילצ'ן ופאקר. נתניהו ורעייתו קיבלו טובות הנאה. נפתח סוגריים ונאמר, גברת נתניהו לצורך העניין הזה, הייתה שאלה אם היא עובדת ציבור או לא. היא לא נחקרה בתיק הזה, היא גם לא הואשמה בתיק הזה. בתיק 4000 היא נחקרה, הקונסטרוקציה המשפטית נחשבה ל... קשה מדי, ולמרות שהיו בצוות כאלה שחשבו שצריך להעמיד אותה לדין, התיק נגדה נסגר. יאיר נתניהו היה די ברור מההתחלה שהתיק ייסגר, וכך היה. למרות שגם בתיק, די ברור שבתיק 4000, רוב הנימנים, רוב ההתכתבויות קשורות ביאיר נתניהו ושר נתניהו. אבל אני אגיד לך מה ההבדל. בתיק 1000, הקבלת טובות הנאה והפרת אמונים, זה בגדול מכוון לאישי ציבור. זה עבירה של אישי ציבור. נכון שכבר היו לנו מקרים בעבר שראינו על מעורבות בהפרת אמוני, מה שנקרא ביצוע בצוותא, לא נכנס למשפטיזציה, זה מאוד חריג. היא לא נחקרה שם בעזרה. בתיק 4000 הקונסטרוקציה הייתה מורכבת. אמרו, היא חשודה בעצם בסיוע לשוחד. זה לא פשוט. יכלו ללכת עם זה, אבל זה הרבה יותר קשה, ודאי כשהיו דילמות לגבי תיק 4000, לגבי ראש הממשלה. עכשיו, אפרופו, תיק 4000, כתב האישום כולל ציטוטים מכמה הודעות, חלקן אנחנו... אני עובר ליואב קרקובסקי. מה קורה במערכת הפוליטית?
המערכת הפוליטית כבר בעצם מתחילה להכין את עצמה, הראל, כדי להתכונן לתוך מתווה של בחירות. שמענו כבר את מפלגת העבודה גשר, הם כבר מכינים צוות של משפטנים שתפקידם, תפקידו בעצם זה לנסות לעתור נגד המשך כהונתו של ראש הממשלה בנימין נתניהו. הם רוצים לעתור כבר לבגץ. אנחנו שומעים שתיקה די רועמת מצד בחירי כחול לבן, אבל אין ספק שלפחות בשלב הזה בחירי כחול לבן ממתינים לשמוע קודם כל את דבריו של היועץ המשפטי לממשלה, באיזה נוסח הוא ישתמש על מנת לתת מילים לאותם דפים, אותם כתבי אישום שאנחנו שומעים אותם, רואים אותם עכשיו כבר את חלק לא קטן מהאישומים, כולל המילה שוחד, מרמה והפרת אמונים. כל המילים הקשות האלה מבחינתם של ראשי כחול לבן הם הדגל השחור, מדוע אינם יכולים להרשות לעצמם על פי התחייבותיהם הקודמות להיכנס לאיזשהו מתווה של ממשלת אחדות לאומית. המילים מדינת ישראל נגד ראש הממשלה בנימין נתניהו יככבו עכשיו בשלושת החודשים הקרובים, שיהיו חודשי בחירות, מאחר ולפחות במצב הנוכחי הקיים אני לא רואה שום קונסטלציה שבמערכת הפוליטית מצליחה להוציא מעצמה ממשלת אחדות לאומית או ממשלה כלשהי שתמנע בחירות. זה יכול לקרות רק אם נתניהו יזוז הצידה. אני לא רואה שום תרחיש כזה שמישהו מבחירי הליכוד או מבחירי הבלוק, בלוק הימין שנתניהו הידק אותו כל כך חזק בדיוק בשביל הרגע הזה, עם מברגה חזקה מאוד הוא סגר כמעט את כל 55 חברי הכנסת, למעט גדעון סער ששמענו אותו היום בביקורת מינורית, ואולי גם קצת את יואב קיש. לא שמענו איש מהם, מאנשי הבלוק. להפך, אנחנו שמענו את בצלאל סמוטריץ' בבוקר כבר מדבר על הלגיטימציה של היועץ המשפטי לממשלה. איני מאמין למנדלבליט, הוא אמר הבוקר בראיונות, וזה הולך להיות הקו המרכזי, דה-לגיטימציה ליועץ המשפטי לממשלה, דה-לגיטימציה לפרקליטות המדינה. זה הולך להיות קו הקמפיין, קמפיין הבחירות שהולך עכשיו ליפול על ראשינו בשלושת החודשים הקרובים. שום תרחיש אחר של הליכה לכיוונן של איזושהי יציבות פוליטית. ראש הממשלה בנימין נתניהו ינסה עכשיו גם בוודאי, וזאת זכותו המשפטית כנבחר ציבור, לקבל את החסינות. החסינות הזאת, לפחות בשלב הזה, לא יכולה להגיע אליו, מהסיבה המאוד פשוטה, אין ועדת כנסת, היא תתכנס רק לאחר שהבחירות הבאות יתקיימו. אנחנו מיד עוברים אל המהדורה המוקדמת שתגיש מיכל רבינוביץ'.